ממשיכים בחלק ראשון, להיות אלוהים, עמוד 67 למטה. כן, והנה. והנה כל הדברים בעולם נפרדים זה מזה במקום ובזמן. כי שני המקיפים הגדולים ביותר הם המקום והזמן. זה הבנו, דבר... נכון? זה ברור. כי אוקיי. כל דבר צריך מקום וזמן. כי גם אם נסיר את כל הצורות כולם, עדיין כל הדברים יישארו נפרדים זה מזה במקום. במקום. במקום שבו הם נמצאים ובזמן שבו הם נמצאים. כי יכולים להיות שני דברים באותו מקום, אך הם נפרדים, בזמן שבו הם נמצאים. ויכולים להיות קמים שני דברים באותו הרגע, אבל הם נפרדים זה מזה במקום שבו הם נמצאים. וכאשר כמה דברים נמצאים באותו מקום באותו זמן, הרי שאין ישות אחת ממש. זה כאילו סוג של הקדמות וסיכום. עכשיו זה בעצם סוג של סיכום. מה כתוב? כל מה שיש בעולם שונה במקום ובזמן, כי שני המקיפים הגדולים ביותר, שני הדברים שהכי גדולים שתוחמים את הדברים הם המקום והזמן. ומה כתוב? שכל הדברים, כל דבר צריך מקום וזמן. זאת אומרת, גם אם ניקח את כל הצורות, תסתכלו, גם ניקח את כל הצורות, כל הצבעים, כל הזה, נוריד את הכל, בסוף יישאר לנו הבדל של מקום וזמן. אם נמחק את כל הצורות, את הקיר, את הכיסא, את הכל, בסוף מה יהיה לנו? חלל פנוי. ובתוכו נאמר, אתה יודע מה ההבדל בין פה לפה? במקום שלו. או בזמן שלו. נכון? אם נוריד את כל הצורות, יישאר הבדל של מקום וזמן. יש לך דוגמה לאותו מקום ולאותו זמן? כן, כן, כן. עכשיו שנייה. עכשיו. מה כתוב פה? יכולים להיות שני דברים באותו מקום, אך לא באותו זמן. תסתכל. אתה רואה את הספר הזה? לא באותו מקום. שנייה, חכה. חכה, תסתכל, חכה. לא, בוא נתחיל משני ספרים. אתה רואה את הספר הזה? הוא במקום אחד. אתה רואה את זה? הוא באותו מקום, נכון? עכשיו, איך יכול להיות שני דברים באותו מקום? זה נמצא פה. איך נקרא? בוא נקרא למקום הזה שם. איך קוראים למקום הזה? נגיד... איקס, לא, נגיד 3 על 4. למקום הזה קוראים אזור A. מה יש באזור A? ספר. מה יש באזור A? ספר אחר, נכון? איך יכול להיות? איך שני דברים יכולים להיות באותו מקום? בגלל הזמן. בגלל שבזמן אחר. זה נכון שזה באותו מקום, אבל זה בזמן אחד, וזה בזמן אחר. אז זה הבנו? כן. עכשיו, אתה רואה ספר? באיזה זמן הוא נמצא? בוא נקרא לרגע הזה זמן A. זמן B. בסדר? הספר הזה איפה נמצא? בזמן B, נכון? אתה רואה את ספר? איפה הוא נמצא? גם בזמן B. איך יכול להיות שני דברים בזמן B? לא, אבל זה במקום אחד בזמן B, וזה במקום אחד בזמן B. אני רוצה להגיד משהו? אפשר להגיד מה? קו, כן. לגבי הספר, נראה את הספר. כן. גם פה, שאף שהוא נראה כאילו באותו מקום, בפרספקטיבה מסוימת, הוא לא באותו מקום. כי זה נראה אותו מקום, אבל הדברים זזים, הדברים משתנים, אבל זה לא אותו מקום. הם זזים באותו מקום. אתה התכוונת למשהו אחר. שימו לב, מה אמרנו? אמרנו, אנחנו יכולים באותו רגע לשים שני ספרים, ואנחנו יכולים באותו מקום... לשים שני ספרים בזמן אחר. נכון. זה החלוקה של זמן. והחלוקה של מקום, אותו זה שניים, נכון? יפה. ומה אני אומר? מה זה אומר? שכל זמן מקום יש לו את הישות שלו. בזמן הזה, במקום הזה, יכול להיות רק אחד. אבל מה כתוב בסוף הפסקה? דיברתי על המקום המקיף, לא על המקום הספציפי. מה שזה יפה, זה משהו. עכשיו מה כתוב? יכולים להיות שני דברים באותו מקום, אבל הם נפרדים בזמן שהם נמצאים. זה וזה יכולים להיות באותו מקום, אבל הם חייבים להיות שונים בזמן. ויכולים להיות שני דברים באותו רגע, אבל הם נפרדים במקום. יכול להיות שני דברים באותו זמן, אבל הם שונים במקום. מקום, מקום. אבל אם כמה דברים נמצאים באותו מקום, באותו זמן, אז הם ישות אחת. אם אתה באותו מקום, תשים את זה, זה לא באותו מקום, אני אגיד שהייתי מכניס את זה לא אותו מקום, וגם באותו זמן, מה היינו אומרים שזה ישות אחת? נכון? זה מה שכתוב. עכשיו תקרא את זה עוד פעם בטקסט, תראה שהכל כתוב. והנה, בעמוד 67, שתראה שזה כתוב. והנה, כל הדברים בעולם נפרדים זה מזה במקום ובזמן. כי שני המקיפים הגדולים ביותר הם המקום והזמן. כי כל דבר צריך מקום וזמן. כי גם אם נסיר את כל הצורות כולם, עדיין כל הדברים יישארו נפרדים זה מזה. כן, זאת אומרת שאם היינו מורידים את כל הספרים, המקום הזה שונה מהמקום הזה. והמקום הזה, ברגע הזה, שונה מהמקום הזה ברגע הבא. יש לנו תמיד XY של מקום וזמן.
אוקיי, כי יכולים? כי יכולים להיות שני דברים באותו מקום, אך הם נפרדים בזמן שבו הם נמצאים. נכון, יכול להיות באותו מקום, אבל בזמן אחר. אוקיי, ויכולים? ויכולים להיות קיים שני דברים באותו הרגע, אך הם נפרדים זה מזה במקום שבו הם נמצאים. נכון, יכול להיות באותו רגע, אבל הם במקום אחר. יפה, וכאשר... כאשר כמה דברים נמצאים באותו מקום, באותו זמן, הרי שהם ישות אחת ממש. נכון? לא יכול להיות באותו מקום, באותו זמן, שני דברים. אז עכשיו אנחנו רואים שלא. אוקיי, והנה, תמשיך. והנה, הזמן והמקום הם אינסופים. כי לזמן אינסוף וגם למקום אינסוף. כי לזמן לא יכולה להיות התחלה. משום שאם יש לו התחלה, הרי שיש לפני הזמן ואחרי הזמן. ואחר כך יש לנו ציר זמן גדול עוד יותר. ובהחלט כן יכול להיות ציר זמן סופי. אך הוא בהכרח נמצא בתוך ציר זמן אחר, גדול עוד יותר. כי לפני ואחרי הזמן, פירושו מרחב זמן גדול עוד יותר. אוקיי, עוד הפסקה. יש אמירה כזאת שאומרת שלשאול מה שהיה לפני הזמן זה חסר משמעות. תחכה, עוד פסקה. אני רוצה בזה. אני רוצה בזה לגבי מרחב המקום, שגם הוא לא יכול להיות סופי. כי אם למקום יש הגדרה, צורה וסוף, הרי שיש מעל ומתחת ולפני ואחרי בצדדי המקום. כי הרי יש לו סוף. ואם יש לו גדר וגבול, אז יש מקום גם אחרי נקודת הגבול הזו. הוא בהחלט כן שייך שיהיה מרחב מקום מוגבל, אך הוא חייב להיות בתוך מקום אחר, גדול יותר, עד אין סוף. אוקיי. בוא עוד פסקה. כי את הצורה ניתן להגביל, אך לא את המהות שהיא חסרת הגדרה וחסרת גבול. ואפשר לדוגמה להגדיר כי קיומו של העולם שלנו לדוגמה, תלוי בקיומו של ציר זמן כלשהו. וניתן גם לומר כי ציר הזמן הזה, קיומו הוא לא אינסופי, אך קיומו של הזמן הוא תמיד יהיה אינסופי. כי תמיד יהיה לפני ואחרי הזמן וכיוצא בזה לגבי המקום. מה כתוב פה? כתוב פה ככה. פה כתוב הוכחה. לכך שיש, פה יש בעצם הסבר לכך שיש שתי ישויות אינסופיות שהן מקום וזמן, ופה מוסבר למה המקום והזמן הם אינסופיים, למה הזמן הוא אינסופי, כי אם תאמר שהזמן התחיל בנקודה כלשהי ונגמר, או נגיד רק התחיל, מה בעצם אמרת? כשאתה אומר הזמן התחיל, אתה בעצם אומר היה לפני שהוא התחיל ואחרי שהוא התחיל. אתה אומר התחיל, במילה התחלה, אתה בעצם אומר לפני. יפה. מה זה בעצם אומר? שעשית עוד היקף זמן. כשאתה אומר הזמן התחיל, פירושו אמרת היה לפני הזמן ואחרי הזמן. אז יכול להיות, אז מה כתוב פה? אז פה עכשיו יבואו החכמולוגים יגידו, כן, אבל המדענים אמרו שזה סופי. אז פה כבר תרצתי את זה. אמרתי, גם אם אמר שזה סופי, אתה יכול לומר, תקשיב, זמן שבו קיים כדור הארץ שלנו, בוא נגיד לדוגמה, שכדור הארץ שלנו כדי שהוא יהיה קיים צריך שהזמן הזה יהיה קיים ונגיד שהזמן הזה שלנו, מרחב הזמן שלנו קיים 14 מיליארד שנה נניח אבל גם אם הוא קיים 14 מיליארד שנה בהכרח שלפניו היה עוד זמן לא הזמן שלנו זמן? אבל זמן, לדוגמה נגיד את אומרת תקופת האבן יש לה התחלה בסוף מה זאת אומרת לא הזמן שלנו? זה לא, יש נגיד את אומר תקופת, נגיד את אומר כמה זמן, נגיד, במשך הזמן הזה אתה יכול לעשות ככה. יש לו התחלה וסוף, אבל זה לא נגמר הזמן, יש עוד זמן יותר רחב, שהוא מקיף את הזמן הזה. זאת אומרת, גם אם תוכיח לי שהמרחב הזמן שלנו יש לו התחלה, עדיין תדע לך שיש זמן אחר יותר גדול. זה אני שואל מניין לך. כי ברגע שאמרת שיש לו התחלה, בעצם אמרת שלפניו יש עוד אחד. אבל אמרתי התחלה לא התחלה קודם. זאת אומרת שאם אתה עליי שהזמן נולד... נוצר. נולד. אני מסכים לך. מסכים, תעצור פה. הזמן נוצר, נולד. כשאמרת נולד, מה אמרת? הזמן נולד. נכון, אני מבין שמבחינת... לא, לא ביטוי, בתפיסה שלך. בתפיסה איך? בתפיסה. כשאתה אומר הזמן נולד, אתה יכול לומר הזמן הזה נולד. נכון. אבל אתה לא יכול לומר זמן כזמן נולד. כי לא יכול להיות נולד, כי לא יכול להיות לו סוף. תנסה לחשוב בראש שלך, אתה לא יכול לדמיין אין זמן. כשאתה אומר נולד... לא, אני לא אומר... בגלל שאני בנוי, המולקולות הבנויות, התפיסה שלי בנויה מהזמן. זאת אומרת, אתה יכול לדמיין פעם בלי זמן? לא, אתה רואה, אז תמיד היה זמן. פי, זו הוכחה. תקשיב.
אני לא מדבר פה באופן מוחלט. מבחינתי יכול להיות שהזמן כולו הוא כלום. יכול להיות שבכלל אין זמן. לא רק אני מוכיח פה כביכול שהזמן הוא אינסופי. אני אומר לך שמבחינתי יכול להיות שגם הזמן כולו לא קיים בכלל. שכל זמן העולם כולו אינו עולה אצלי כהרף עין. משהו, אתה חושב שאני עיוור? אני לא עיוור. כל הזמן בכלל אני לא אפילו פחות מהרף עין, אני לא תופס אותו. אני מסכים. אני אבל אומר לך שתבין שמצד התפיסה שלך תמיד יש חוויית זמן. אתה לא יכול לדמיין לפני הזמן. שמישהו אומר אלוהים ברא את העולם לפני הזמן, הוא בעצם אמר, יש זמן יותר גדול, שפעם היה רק אלוהים, ועכשיו יש גם העולם. הוא בעצם עשה עוד זמן. הוא אמר, הזמן שלנו נוצר על ידי אלוהים. למה אנחנו לא אומרים שעושה עוד קיום ללא זמן? לא משנה, אתה מדבר. מה? למה אתה לא אומר שהיה קיום בלי זמן? זמן פירושו שינוי. זמן פירושו, כל דבר שקיים נמצא בתוך זמן מסוים. לא זמן. נו זה, יכול להיות. לא יודע, כאילו הזמן נוצר מרגע שהיה שינוי איזשהו. אני רוצה להוכיח לך שכל זמן שהזמן הוא אינסופי עד התחלה. תראה, תתרכז. מה היה, איך התחיל הפסקה הקודמת? אמרנו שיש שני מקיפים שמקיפים את הכל. זאת אומרת, שני מקיפים, כאילו מהות המציאות היא שניים בעצם, זמן ומקום. עכשיו אני רוצה להראות לך שזה גם כן עד אינסוף. שלא תגיד, כן, זה, ויש עוד משהו שמקיף אותו. אין משהו שמקיף אותו. אני רוצה להוכיח ששום דבר לא מקיף את המקום, וששום דבר לא מקיף את הזמן. בסוף אני אוכיח לך שיש משהו שהוא אחר. ודאי, אם זה שניים חייב להקיף אותם. אם זה שניים חייב להקיף. נכון, אבל מקיף אותם לא בממדי זמן ומקום. לא, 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 אבל תתרכז, אתה חייב להתרכז, תרכז. אני רוצה קודם כל, בוא נוכיח שזה עד אינסוף, שלא מקיף. טוב. הוא לא מקיף אותה, המהות שלו הוא אחד, לא המקיף שלו. תתרכז. תתרכז. תראו. הזמן הוא אינסופי. למה הוא אינסופי? כי אם תגיד שהייתה לו התחלה, מה פירוש בראש שלך, לא לי, מבחינתי, עד מחר מבחינתי תלך עכשיו ברחוב, תגיד, הזמן יש התחלה. כל בן אדם דתי אומר, מבחינתי הזמן התחיל. אלוהים ברת הזמן. אין לי בעיה שהוא יגיד שאלוהים ברת הזמן. מה אני אומר לו? אני אומר לו, תתבונן לתוכך, ושים לב שכאשר אתה אומר אלוהים ברא את הזמן, אתה בעצם בתוכך חווה עוד זמן אחר. אני לא אכפת לי מה הוא יגיד. אני אומר לו, תתבונן פנימה, ותראה שבתפיסת המציאות שלך, לומר שהזמן נוצר במפץ, או אלוהים, מה שתרצה, תבדוק פנימה, ותגלה שבעצם אתה חווה זמן יותר גדול. זה מה שאני אומר, ויכול להיות שזה חוויית שקר, בסדר? יכול להיות. אבל תתבונן פנימה, ויכול להיות שגם עכשיו שאתה חווה זמן, גם זה שקר. אבל תתבונן פנימה ותראה, שכשאתה אומר, הזמן נוצר, אתה בעצם אומר, נוצר. לפני אחרי. אתה אומר שהיה משהו לפני. גם אם אתה אומר שלפני לא היה כלום. אתה אומר שהיה שינוי. היה אחדות. לא, אני אומר שלא היה כלום. היה אחדות ונוצר משהו. אז אין זמן באחדות. אין זמן באחדות. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה.